התמודדות קשה. הייתי אז בת 26, מה שנחשב לעבודה כמעט למטרות נישואין והקמת משפחה. את כאב הרווקות הנציחו חיים חפר ודפנה אילת. אור כוכב יזרח, רק לי לבדי, על דירת הגג, ברחוב צדדי, שם פינת בישול, חדר מסודר, מחכים לאיש שיגיע כבר. אך אני לבד, אין איש על ידי, שוב אני יוצאת סתם עם ידידים, את הנשפים שתשרוף האש, די נמאס אני, בת 26. וכיוון שאז הייתי ברדיו, שרתי, בת 26, בת 26. בסרטים רבים כבר החזקתי יד, בין החיזורים חיוכי עבד, אור פניי מתחיל קצת להתכמת, אלף הבטחות, אף מילה אמת. תקליטים בלי סוף כבר השמיעו לי, הצעות רבות כבר הציעו לי, השנים עוברות ואני לבד, אלף בחורים, אף חבר אחד. אמא שלי זיכרונה לברכה אמרה, למה את צריכה להגיד את הגיל שלך? בת 26. כן, היו לי כבר אהבות רבות, אלף בילויים, אלף מסיבות, בריקוד עברו כל ימי שישי, כמו חלום שטוי, בלתי ממשי. אך לאט לאט אנוכי נמצאת במצב שבו אין לי מלצאת, ופתאום בלב באיזו פינה מתחשק להיות בורגנית קטנה. חברות לחשות כמו בסוד כמוס, מה את מחכה לנסיך על סוס, ומיד באות עם אחד מכר, נודניק מזדקן אבל מסודר. אז אני יוצאת בחיוך יאיר, בשמלה יפה לרחובות העיר, ורואה שאין מה להתבייש, סך הכל אני בת 66. גם זה wishful thinking. האמת היא שהיום היו יכולים להיות לי תאומים בני שנתיים.